לא! נו, תפתחי. אני ישנה, עובד. נו, מה, אז איך את עונה אם את ישנה? נו, מה עכשיו, מה? אני רק רציתי להגיד לך, סוכרזית שלי, שאשלי הזאת סתם המציאה. אין הריון, וזהו, אין, היא לא בהיריון, היא סתם המציאה. וואלה, אוקיי. אני נשבע לך בסרנגס. היא סתם המציאה, נו, השתגעה קצת, נו, אבל לא מאשים אותה, יש לי השפעה כזאת על בנות. טוב, חבל, יכולתם להיות הורים נהדרים, באמת. טוב, הקיצר, אז זהו, המכשול הוסר ואפשר להתחיל הכל מחדש. עובד, לאין הריון של אשלי אין שום קשר לזה שאני פשוט לא רוצה להיות איתך. אני לא מבין. אני לא רוצה, עובד, אני לא רוצה, לא נחשפת, לא משתוקקת, לא חומדת, לא מעוניינת, לא שוחרת, לא רוצה. read my lips, לא רוצה. מבין? לא רוצה להיות עם מישהו שרוצה להיות איתי בגלל שאני שמנה. מי רוצה להיות איתך כי את שמנה? אתה אמרת את זה. מה, דפוק?